עינת, תגידי, יש לך ילדים? כן, זה החלום שלי שהתגשם. בואי תראי אותם. איזה חמודים, איך קוראים להם? איתמר ואגם. וואי, איזה כיף זה ילד ראשון, איזה מרגש. מאוד מרגש, אבל את לא יודעת מה עברתי עד שהגעתי לזה. כשהתחתנתי לקח לי המון זמן להביא ילדים. עשיתי 4 שנים של טיפולי פוריות, והמון אנשים הציקו לי. אם אני בהיריון ובדיוק עברתי הפלה, שזה ממש לא נעים לשאול שאלות כאלה. בדיוק בתקופה הכי קשה החלטתי לפתוח את העסק שלי. זה היה המפלט שלי, זה היה המקום שנותן לי אור ושמחה לעשות שמח לאנשים. אחרי שאת עושה טיפול יש את הלחץ שאת לא יודעת אם הטיפול הצליח, לא הצליח. כל פעם שהייתי מחכה לבטא, הייתי פשוט רצה לעסק. ביום שעשיתי את הבדיקת בטא, בכלל לא האמנתי שהטיפול שלי הצליח. אז המשכתי לעבוד והייתי עסוקה, זה היה בדיוק בלחץ של סוף שנה. אמרתי, טוב, אני אבדוק את הבדיקה, אחר כך נראה מה יצא, גם ככה זה בטוח לא הצליח. אז פתאום הרופא שלי מתקשר, יש לך בטא גבוהה. פחדתי לשמוח, כי לפני זה היו לי הרבה הפלות. אחרי כמה ימים עשיתי עוד בטא, והבטא הייתה גבוהה. הרופא אמר לי, תבואי אליי עוד שבועיים, אבל לא יכלתי, הלכתי כבר לרופא אחר, מרוב שהייתי בלחץ לראות שבאמת יש הריון, וגיליתי 2 עסקים. העסק שלי נתן לי משהו אחר להתעסק בו, לא להתעסק בטיפולים, לא להיות בדיכאון, משהו אחר לקום אליו שהוא משמח אותי, לעשות טוב לאנשים.